סיפורנו מתחיל, או המוטיבציה לסיפור, מתחילה בעיירה ברזילאית קטנה בשם פורטו שוויר, נמצאת על גבול ארגנטינה. ושם ביקרתי שם כמה פעמים, והבחנתי בתופעה די מעניינת. ראשית, המדרכות, כל מדרכה נראית, כל קטע מדרכה נראה אחר, קצת שבור, אבל ליד כל בית זה שורה של בתים, ממש ככה כמה שורות של בתים, אז לכל בית יש מדרכה בצבע אחר. וגם גיליתי שתאורת רחוב נבנתה על ידי התושבים. כלומר, התשתית חשמל כמובן הייתה מוכנה, אבל עמודי תאורה היו פרי ההתארגנות של התושבים. מן הטעם הפשוט שכנראה לראשי העיר היה, ראשי העירונת הזאת היה צורך בהכנסות צדדיות, הם לא יכלו לממן בכל התקציב רק את טובת הציבור. צריך גם לחיות, כמו שאתם יודעים. אז, והסיפור גם ממשיך בקירות הבלתי גמורים של פוניבז' ועוד ישיבות אחרות, שבהם תמיד מראים לתורם איזה קיר לא גמור, כדי שלתורם התורן בסגנון מי שראה מכן, כמובן, רוחנו מחול כמובן, מן הסתם לא ראו את סלאח שבתי, השלט התורן. כלומר, אתה מראה את הקיר הלא גמור, תראה, התלמידים לא יכולים ללמוד פה בתנאים כאלה, תמיד חסר הקיר. אז אפשר, זה המוטיבציה, זה במסגרת עוד כמה עבודות שאנחנו עושים, אבל היום אנחנו באמת נתעסק עם תרומות למוצרים ציבוריים. משהו כזה. עכשיו, בדרך כלל אנחנו מבחינים, או הספרות הכלכלית מבחינה בין שני סוגי מוצרים ציבוריים. אחד זה מוצר ציבורי, מה שנקרא בדיד, דיסקרטי. כלומר, שבו אתה צריך להגיע לאיזה כמות מסוימת ואז של תרומות, ואז יש לך את המוצר הציבורי. ומוצר ציבורי רציף, כלומר, שאתה יכול, כל כמות בין אפס לבין אינסוף כעיקרון, אתה בונה איזשהו גודל מסוים. אבל החיים הם לא בדיוק ככה, כלומר, מה שעוד לא טופל בספרות, זה מוצרים ציבוריים שאינם לא בדיוק ככה ולא בדיוק ככה, כלומר, אם אנחנו נשאל את המינוחים מתעשיית החשמל, אתה צריך לבנות איזה קיבולת, capacity, איזה קיבולת כזאת של המוצר הציבורי, ואחר כך אתה צריך להפעיל אותו. תחשבו על בריכת שחייה. למשל, שבניין, אחד מה, אני יודע, מגדלי ההוקרה בתל אביב, צריכים לבנות שם איזה בריכה, וצריך לחשוב על גודל הבריכה, אבל גם צריך לתחזק אותה במהלך הזמן, אחרת אתה תשחה במים לא הכי נחמדים. אז בעצם מה שאנחנו נתאר פה זה, כרגיל, כמו כלכלנים טובים, נתחיל מהאופטימום, נתחיל במה מה טוב, ונשתדל לנבא מה יהיה במשחק תרומות כזה. ועוד חידוש אחד שאנחנו נראה כאן, זה תופעה ש... אפשר לחשוד בקיומה, תופעה של, ורואים את זה דווקא בבתי תפילה, בתי כנסיות, אולי גם, אפשר להגיד לא אולי, אפשר גם להגיד כנסיות, בניינים מאוד מפוארים, לאו דווקא מתוחזקים תמיד הכי טוב, אבל הבניין עצמו מאוד מאוד יפה. כלומר, אנחנו נראה מקרים שייתכן מה שנקרא קיבולת יתר, או over capacity, ואחר כך under provision of maintenance, כאילו רוצות תחזוקה נמוכות, לא מתחזקים את זה, גם זה אנחנו נראה. כמובן הספרות היא עשירה מאוד, אנחנו חלק לא אלאה אתכם בה. מה אנחנו מתארים? אז אנחנו מתארים באמת איזה משחק, או
מוצר תרומה למוצר ציבורי, שנעשית בשני שלבים. בשלב הראשון אני אוסף את הקיבולת, בונה את הקיבולת של המוצר, ובשלב השני אני למעשה צריך לאסוף תרומות כדי לתפעל אותו. רק אז אני למעשה משיג את התועלת או נהנה מהמוצר הציבורי. וכמו שאמרנו, אנחנו נראה בשיווי משקל שמצב של לעומת האופטימום, אנחנו נקבל מצב של קיבולת יתר. מצב של קיבולת יתר, ואנחנו גם נציג כל מיני אמצעי מדיניות, כל מיני אמצעי מדיניות כדי לגשר על הפער הזה שבין האופטימום לבין מה שייצא בשיווי משקל, שיווי משקל נש. אוקיי, אז מה יש לנו? למעשה יש לנו לשם פשטות אין אנשים זהים, כלומר יש אין אנשים זהים, וכמו שאמרתי, שתי שלבי משחק. אחד נמשך, אתה במשך T תקופות, ה-T הזה לצורך העניין נקבע על ידי הממשלה, גם בזה אנחנו נטפל, או נקבע מבחוץ, ואחר כך, ואתה אוסף, אנחנו נאסוף תרומות כדי לבנות את אותה קיבולת, אותה capacity. ואחר כך אתה צריך לתפעל את זה לצורך העניין עד קץ הימים. וגם פה אתה צריך לאסוף תרומות על מנת לתפעל את המוצר. הכל נעשה באמצעות מה שנקרא תרומה וולונטרית, התנדבותית. אז זה מה שנקרא לא יצא הזה, נראה לי שאני אבוא למצגת PDF. גם שם, לא חשוב, אני מצטער, הסוגריים ככה אני רואה נמחקו לי. בכל מקרה, מה שיש לנו, אם אנחנו נתחיל... אם נתחיל מהאופטימום, אז בעצם התועלת של האדם מהמוצר הציבורי היא תלויה במשתנה הזה K, כמו שאנחנו רואים אותו, שכזה אף לנו, הסוגריים, ה-T בסוגריים, הסוגריים מסביב ל-T נעלמו, והיא תלויה כמובן בקיבולת, ככל שהקיבולת יותר גדולה, אנחנו נהנים יותר מהמוצר הציבורי, אבל לאסוף את הדבר הזה, כמובן יש לתרומה הזאת עלות. ואנחנו נחשב את זה כמובן בשני שלבים מאחור. בכל מקרה, אז אנחנו נבנה את זה במה שנקרא אינדוקציה לאחור, נאסוף להתחלה, ונחשב את אם אנחנו מחשבים את התועלת שיש, שהפרט מקבל, הפרט המייצג לצורך עניין, מקבל בשלב השני של המשחק, כלומר בשלב של המיינטננס, של איסוף תרומות לצרכי תחזוקה או פעילות שוטפת, אנחנו נקבל, שכמובן זו פונקציה חיובית של הקיבולת של המוצר, ככל שהקיבולת יותר גדולה אנחנו נקבל תרומה יותר גדולה, זה בוודאי, אבל אם אנחנו נחשב, ועכשיו נעבור, אם אנחנו נעבור ל... באותו אופן אנחנו מחשבים את השלב הראשון של המשחק, כלומר, בהינתן התרומות אשר אמורות לאסף בשלב השני, איזה קיבולת היא אופטימלית עבור הצרכן? שוב פעם, לא נלאה עם המתמטיקה, אבל אנחנו מקבלים תוואי תרומות שעולה על פני זמן, כמובן, ככל שאתה מתקרב למועד ההפעלה, אתה תרומות תלכנה ותגדלנה, עד כאן די צפוי, ואנחנו מקבלים גם את הקיבולת של המוצר באופטימום. מקבלים את הקיבולת של המוצר באופטימום. מה אנחנו עושים, מה שאנחנו עושים בשלב השני, זה לעשות את אותו דבר בשיווי משקל נש. הווה אומר, כל בן אדם רואה את התרומות של אחרים כנתונות עבורו, חושב ומחליט לעצמו כמה הוא יתרום למוצר הציבורי. ובאופן פה בלתי מפתיע אנחנו נקבל כמובן שהתרומה בשלב השני תהיה יותר נמוכה, כלומר אנשים כשהם צריכים להוציא מה שנקרא חי שקלים כנדבת ליבם, אז
לא כל כך הססים לעשות את זה, וכמובן גם התועלת שלהם תהיה נמוכה יותר. אם אנחנו נלך שוב פעם אחורה, לשלב הראשון, אנחנו נקבל גם כן את הפתרון למשחק, שוב פעם לא נלאה עם המתמטיקות למיניהם, אבל אנחנו נקבל שוב פעם את התרומה למוצר הציבורי בשלב הראשון, כמה קיבולת תסופק, ובזה אנחנו נתרכז עוד דקה בעזרת כמה ציורים. מה אנחנו עושים בשלב הזה? בשלב הזה אנחנו בודקים מבחינת הרגולטור או מבחינת הממשלה, מהי מגבלת הזמן שהוא צריך להשית על הציבור, או כדי להשית, כדי להגיע מה שנקרא לאופטימום גלובלי. ואנחנו מקבלים את הביטוי הזה, שהוא למעשה, שוב פעם, כמובן שזה תלוי הפונקציה וכולי, אבל כנראה, אבל בכל אופן במקרה הנדון כאן, בלתי תלוי למעשה בעלויות, תלוי רק למעשה בכמה העתיד חשוב לפרט, שזה מתבטא פה, אופ, קפץ לנו, ברח לי, מתבטא במשתנה הזה כאן למטה. ואנחנו מקבלים למעשה את האופטימום הגלובלי, כלומר איזה תועלת הציבור יכול להגיע אליה. עכשיו בואו נראה מה קורה כשהציבור נותן כנדבת ליבו. מה שאנחנו בעצם מודדים, אנחנו אומרים בואו ניקח את האופטימום הגלובלי הזה, ונראה מה קורה, את הקיבולת באופטימום הגלובלי, ונשווה את זה לקיבולת, לקפסיטי, בשיווי משקל נש. אנחנו נעשה עשינו כמה סימולציות, ובעצם כל מה שאתם רואים כאן, זה בעצם מקרים שבהם הציבור תורם יותר מדי לקיבולת, לקפסיטי הזאת. ואומנם יש פה אינטראקציה בין הרבה משתנים, או בין שלושה משתנים יותר נכון, אבל מה הנטייה? הנטייה היא שככל שהעתיד חשוב יותר, ככל שהעתיד חשוב יותר, כלומר אתה יותר מסתכל על, בעצם אתה לוקח בחשבון שאתה תהנה בעתיד מאותה קיבולת, אתה תתרום יותר לקיבולת, אתה גם לוקח בחשבון שבעתיד לא יתרמו מספיק לתחזוקה השוטפת, אז אתה בונה מראש קיבולת גבוהה יותר. כמובן, ככל שהקבוצה יותר קטנה, אז אותו אפקט, אותה השפעה של רכיבה חופשית, מה שאנחנו קוראים, כלומר, אותה נטייה של בן אדם להתחמק מתרומה לכלל, היא יותר קטנה, כי, ואני לא מדבר על אפקט של אי נעימות, אלא פשוט אתה נהפך ליותר חשוב באותה קבוצת תורמים, כל תרומה חשובה, וכשיש לך מספיק זמן כדי לאסוף את התרומות. בתנאים אלה אנחנו נראה בעצם תרומת יתר לקיבולת של אותו מוצר ציבורי. ואנחנו יכולים לראות את זה, כל אותם מקרים שאתם רואים פה את הגרף יורד כלפי מטה, נמצא מתחת לציר האפס, זה כל אותם מקרים שתומכים, כמובן, תומכים במסקנות באופן שהצגתי קודם, אבל זה כל אותם מקרים שקיבלנו בהם קיבולת יתר של המוצר הציבורי. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם, איך אנחנו מגשרים על הפער הזה, איך אנחנו מגיעים לאופטימום? אפשר כמובן ללכת על הסובסידיות ומיסים. כלומר, אני מסבסד עלויות לציבור. אני אומר, אתה תיתן שקל, אני אתן שקל. בהלוואה או לא בהלוואה, זה לא חשוב, אבל אני אתן שקל. אבל כמובן שלאיסוף מיסים יש נטל עודף, excess burden. אז אפשר להציג פה כלי מדיניות נוסף שאפשר להציג אותו רק אי אפשר להציג אותו במודלים שהם סטטיים, משחקים ידיים, וזה הזמן. כלומר, מה שאנחנו רואים ואנחנו נציג הצדקה לכך, אני אציג את זה גם במסקנות, שפעמים רבות, ובייחוד זה נפוץ בענייני, נגיד, בתי תפילה למיניהם, הרשויות נותנות את הקרקע ואומרות תאספו תרומות. אבל אתם, יש לכם זמן מוגבל לעשות את זה, אחרת הקרקע חוזרת אלינו. אז זה בעצם, אנחנו נציג הצדקה בעצם להגבלה הזאת. מה שאנחנו מראים שבקונטקסט שלנו, אנחנו יכולים להגיע לאיזה
מינימיזציה של הפסד התועלת על ידי משחק בזמן. על ידי משחק בזמן, כלומר, צריך להשית איזושהי מגבלת זמן, וזה מקרב אותנו בעצם, רק על ידי, שאין לזה שום access burden, שום נטל עודף, רק על ידי משחק, אתה מותר לך לאסוף תרומות, X יחידות זמן, אתה בעצם יכול להגיע לקרוב לאופטימום, גם אם לא ממש. ואנחנו נקח לעוד מקרה שאנחנו בוחנים אותו, עוד מקרה שאנחנו בוחנים אותו, שנעלים את השלב השני, כלומר, תחשבו שאנחנו רק תורמים לאיזה קיבולת, ואחר כך אתה מקבל תועלת אינסופית רק מעצם המוצר, רק מעצם המוצר עצמו, ופה אנחנו כבר כמעט מסיימים, גם פה אנחנו מראים מקרים של קיבולת יתר, גם במקרה שאתה מקבל ככה לא צריך לתפעל אותו, מקבל מקרים של קיבולת יתר, אבל ההבדל המרכזי זה שכאן אתה צריך להשית מגבלת זמן מינימלית ככל שניתן. לא, אין, אתם ראיתם שם זה נהיה מין פרבולה כזאת, או צורה, פונקציה עם מינימום, כאן המינימום כמעט צריך להיות באפס, כלומר, כמה שפחות. ולמה? מפני שאתה לא לוקח בחשבון, כמובן במקרה הזה אתה לא לוקח בחשבון, וכאן שימו לב להשפעה שזה, אתה לא צריך לקחת בחשבון שמה שעשית בשלב הראשון, התרומת חסר תפגע בך למשך שאר החיים, כאילו על הענה שלך מהמוצר. והנה כאן אנחנו נסיים. אז קודם כל הראינו מקרה של קיבולת יתר, שזה חידוש בספרות, ועוד הראינו שימוש במגבלת זמן כמכשיר מדיניות שאין לו את ה... לא גורם להפסדים של נטל עודף, של access burden. זהו, עכשיו שאמרתי גם מגבלת זמן. הרגע שתדעו מתי לעשות את זה, עכשיו. אני רוצה להגיד משהו. זאת הייתה הוצאה מצוינת בשביל המכון שלנו, מפני שהוא הראה לנו שיש לנו מגבלת זמן, אנחנו כרגע מכון בהקמה, יש לנו מגבלת זמן להשיג תרומה לקפסיטי שלנו, ליכולות שלנו. ויש לי תגובות. תגובות? אני מאוד מודה לכולם על התרומות החשובות ועל הגברת היכולות הממשיות של הידע שלנו בתחום הבינתחומי הזה של המכון החדש שלנו. תודה רבה וערב.